I'm sorry, but I will not speak to you in English now because I think my father would not have approved it. אני ניצב כאן היום בפניכם כבנם של הוריי, חנה לזרסון וישראל ויינשטיין, זכרם לברכה, שנולדו על האדמה הזאת. הוריי זכו להגיע לארץ ישראל קודם פרוץ מלחמת העולם השנייה, זכות שלמרבה הצער נמנעה מרוב בני משפחותיהם שנהרגו במוראות המלחמה. אני גאה להיות ניצב כאן היום בפניכם כראש משלחת משרד המשפטים של מדינת ישראל. אני גאה להיות ניצב כאן היום בפניכם כיועץ המשפטי לממשלה של מדינת ישראל, שקמה מתוך הפרם של מחנות ההשמדה וניצבת כיום על רגליה איתנות ועיניה צופות לעתיד של ביטחון, שוויון וחירות. אבא, ונזכור שמערכת המשפט בגרמניה על שלל שופטיה, פרקליטיה ומשפטניה קרסה ביום פקודה באופן מוחלט ומזוויע. יהיה זה לקח חשוב עבורנו. החשיבות בקיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית והשמירה על ביטחונה מובנת מאליה. מה שאינו תמיד מובן מאליו הוא הצורך לשמור ולכבד את כבוד האדם באשר הוא אדם. אני הדלקתי משואה היום, אבל ליונה אתם, בני הנוער הנמצאים כאן, נושא הלפיד של שמירת החירות, השוויון וכבוד האדם. תודה רבה.